כל מי שהשם שלו מסתיים באחת מאותיות מנצפח, זכה בזכות גדולה מאוד, שהאותיות האלה הן אותיות שמכוונות כנגד 5 גבורות, שורש הגבורות כנגד 5 אותיות של שם אלוקים, ונסביר. אלה האותיות היחידות שיכולות להופיע רק בסוף שם של בן אדם. מה שאין כן שאר האותיות, הם לפעמים בהתחלה, באמצע, בסוף, זאת אומרת, הן יותר משתנות. מה שאין כן האות הזאת היא נמצאת בסוף, המראה על גבורות. כמו שכתוב בספר מעוררי אור, מה זה מראה, איזה כוח יש לאות שיכולה להיות בסוף? כתוב בספר מעוררי אור, אותיות אלו הם ה' גבורות, 5 גבורות, זה עוצמות, 5 עוצמות, ולכן באים בסוף תיבה. למה הם באים בסוף המילה, בסוף השם? לתת גבול ומידה, כי כך טבע הגבורות. טבע הגבורות זה להגביל, כלומר לדעת עד כאן. כמו למשל, כדי להעמיד את הילדים בקרן אורה, צריך להגיד להם עד כאן. כדי להצליח עם הזולת, אתה צריך להגיד לו עד כאן, אתה לא יכול לרמוס אותי. אתה לא יכול, או עם הבן זוג, לפעמים אתה צריך לדעת להגיד לו עד כאן, אני צריך ללכת לישון, אני צריך לעשות איזה משהו חשוב, וכן הלאה. אוקיי? זאת אומרת, יש להם את הכוח לתת גבול. איך אפשר להצליח בחיים שאתה יודע לתת גבולות, גם לאנשים, כדי לא לרמוס אותך, וגם לתת גבולות לעצמך. אז יש להם את הכוח הזה. דבר נוסף, אלה האותיות היחידות שהן כפולות. יש מם סופית, נון סופית וכן הלאה. מה שאין כן, א', אין עוד א', ב', אין עוד ב', וכן הלאה. מה זה מראה על הכפילות הזאת? זה מראה על כפילות של שפע, שברגע שאתה יודע להכפיל את הדבר, אתה יכול להכפיל אותו ולהכפיל אותו ולהכפיל אותו. איך השירים נהיים השירים? הם בעצם, יש להם איזה שפע, ואז הם למדו, או מקבלים יותר נכון ברכה, גם למדו וגם מקבלים ברכה, שבעצם השפע שלהם מוכפל, וברגע שמוכפל פעם אחת, אז הוא מוכפל ומוכפל ומוכפל עד אין קץ. מה זה מראה? שכל אלה שיש להם את האות הזאת בסוף השם שלהם, אחת מהאותיות האלה, יש להם כוח להגיע לעשירות ולשפע גדול, שהם קשורים לכפילות. כפילות שכל השפע שלהם, שכל מה שיש להם, יוכפל ויוכפל ויוכפל. כל מי שמעוניין ללמוד על האותיות של השם שלו, לעומק, לרוחב ולאורך, מוזמן לראות בקישור, בראש העמוד שלי בטיקטוק, יש שם קישור לראות את התוכנית 3 חודשים בנומרולוגיה, באסטרולוגיה. מוזמנים מי שרוצה להעמיק וללמוד על עצמו בצורה יסודית ואמיתית. בשורות טובות.